פה, שנה א' ב' ג' כאילו. יונתן, אתה אחראי אם מישהו נכנס. הדלקנו את ההקלטה. כן, את רואה שהרקוד דולק? הרקוד למעלה? לא. אולי אם נראו שעוד אחד נרשם, יהיה עוד צריך. אולי אם נראו עוד אחד נרשם, אז אולי עוד נראה. ההסבר הרבה אז שלום, אנחנו ממשיכים היום למקורים. אז אנחנו ממשיכים עם המדרים PX white again plus QX white down plus RXY אבל נאחס מדרים נארים בסדר שני והמקדם שלנו אמרנו לא בהכרח קרוי אז בעצם בשבוע שעבר אנחנו דיברנו על מה קורה שאנחנו נחלק OFF ו-P ואמרנו מה קורה בעצם כש-P הוא לא שווה לאפס זאת אומרת יש לנו נקודה רגילה אין פה שום התבלרות או משהו כזה, אז דיברנו על מה שאנחנו מפתחים בטרו טיילור ואיך אנחנו פותרים. אוקיי, היום אנחנו נדבר על מה קורה בעצם ש-P של X היא שווה ל-0 בנקודה מסוימת, בנקודה שאנחנו מפתחים סביבה. אז בשביל זה אנחנו צריכים למצוא שתי גבולות, בעצם אנחנו נחלק את הבעיה לשתי תתי בעיות. אנחנו נסמן שתי גבולות, נסמן גבול שנקרא לו P0 שזה בעצם הגבול כש-X הולך ל-X0, X0 זה הנקודה שאנחנו מפתחים סביבה את הטור X מינוס X0 כפול QX חלקי R של X, חלקי P של X, סליחה זה הגבול הראשון, P0 והגבול השני נקרא לו Q0 וזה הגבול, ש-X הולך ל-X0 של X מינוס X0 בריבוע R של X חלקי P של X בעצם, עוד פעם, חילקנו ב-P של X, P של X את המדר אני לוקח את הגבול Q של X חלקי P של X, מכפיל אותו ב-X הנקודה שאנחנו מפתחים סביבה ובודק את הגבול, אותו דבר לגבי R עכשיו, אלה שני הגבולות שלנו אז יש לנו בעצם שני מקרים אפשרות ראשונה, שני הגבולות צפים אם זה המצב, אז אנחנו נקרא לנקודה שאנחנו מספחים סביבה נקודה סינגולרית סינגולרית רגולרית. ובעצם אנחנו נפתור את זה בעזרת לופ ווינוס, עוד מעט אנחנו נעשה את זה, אבל זה מה שזאת בעצם, זה בעצם יהיה הנושא של התרגול. אפשרות שנייה, לפחות אחד מהגבולות, לא שווה לב, לא סופים, לפחות אחד מהגבולות. אינו סופי. ולדבר כזה אנחנו נקרא נקודה סינגולרית אירגולרית וזה כבר לא במסגרת הקורס טוב, אבל בעצם קודם כל כשאנחנו רוצים עכשיו לבוא ולפתור את זה בעזרת טורים ראינו שאנחנו לא יכולים לפתח בעזרת טור טיילור כי יש לנו כפי של 0 שווה ל-0 בנקודה הזאת אז אנחנו בודקים את שתי הגבולות האלה ואנחנו רוצים לבדוק אם אנחנו יכולים לפתור בעזרת טור פרובינוס אז אם שני הגבולות האלה הם סופיים, אנחנו בסדר. אוקיי. אז עוד פעם, אנחנו עכשיו מדברים על המקרה הזה, נקודה סינגולרית רגולרית, ובעצם הטור שאנחנו ננסה לפתור בעזרתו את המדר, זה נקרא טור פרובינוס, שהוא נראה ככה. אנחנו נאמר y שווה
ל-x מינוס x0 חזקת r, אם אני אעשה את האחרת, פה ישווה סכום פה ישווה לסכום n שווה ל-0 עד אינסוף על x מינוס x0 בחזקת n פלוס r ואני צריך להוסיף פה an. בסדר, בעצם מה השתנה ממה שעשינו בתרגול הקודם? אני הוספתי פה עוד איזשהו מספר ומה שאנחנו נרצה למצוא זה את ה-AN, את ה-AN בדיוק מה שאני רוצה. מכיר שאלה מצוינת? זה ממש שאלה מצוינת, זה בדיוק מה שאני רק אדבר עליה עכשיו. אז מה זה R? את R אנחנו מוצאים מהמשוואה הבאה. רגע, זה פתרון כללי או פתרון פרטי ה-Y? עם ה-AN האלה יהיה לנו בסוף קבועים, זה פתרון כללי. את R אנחנו נמצאים במשוואה הבאה, R כפול R מינוס 1 פלוס T0R פלוס Q0 שווה ל-0. אז כמה R'ים יש לנו? משוואה ריבועית, יש לנו שני R'ים, נכון? ובעצם לכל R, אם אתם זוכרים, אנחנו מדברים פה על משוואה מסדר שני, אז יש לנו שני פתרונות, בעצם לכל R יהיה פתרון. יהיה לנו סכום אחד שיהיה עם פתרון עם R1, והסכום השני יהיה פונקציה אחרת עם R1. גם את זה אנחנו נרצה לחלק לשני מקרים. גם את זה אנחנו נרצה לחלק לשני מקרים. מקרה ראשון, R1 לא שווה ל-R2 וגם R1 מינוס R2 לא שווה ל-A, ש-A זה פשוט מספר שלם וכן הלאה. כלומר, כשההפרש בין בין שני הערים שלנו הוא לא מספר שלם, הוא לא מספר שלם, הוא לא שווה לי. זה בעצם מה שאנחנו יכולים לפתור. אם זה מספר שלם, יש לנו בעיה, או שניהם תראו למה. בעצם במקרה הזה, שני הפתרונות שלנו היו, זה שווה לי או לא שווה לי? לא שווה. כלומר, ההפרש הוא לא מספר שלם. יש לי אחד שהוא שלושת רבעי ואחד שהוא חצי. בסדר? למה בעצם אם R הוא מספר שלם יש לי בעיה? כי אם תסתכלו על הטור פה, ברגע ש-R הוא מספר שלם, זה אומר שנניח ש-R1 הוא 0 ו-R2 הוא 1, בסדר? אז עברתי, עשיתי את האיבר הראשון, R שווה ל-0, N שווה ל-0 מעולה. ברגע שאני עובר ל-N שווה ל-1, אז הטורים מתערבבים לי, נכון? כי הטורים עם R שווה ל-0 ו-R שווה ל-1, אז יש לי כאן את ה-N שווה ל-0 ו-N שווה ל-1 בטור השני. ועם אותה חזקה כביכול. בסדר? אתם מבינים את הבעייתיות? אז מה שאנחנו נצטרך לעשות זה איכשהו לשבור את הניוון בין שני הטורים האלה. אבל זה מה שאנחנו לא נעשה בתרגול, ותראה לו בקורס. אנחנו נתעסק רק עם המקרה הפשוט. בסדר? כשההפרש ביניהם הוא לא מספר שלם, ולכן אין לנו בעיה, יש לנו פשוט שני טורים. בסדר? אז כמו שאמרתי, אין לנו טור אחד עם R1, טור 2 עם R1. שאלות על זה? או שנעבור ישר לדוגמה. אוקיי, אז יש לנו את המדר הבא. שני x y תגיים פלוס y תג פלוס x y שווה לאפס. אז קודם כל אנחנו רוצים לפתור את זה בעזרת טורים. אז קודם כל בואו נעביר את זה למשהו שאנחנו
נחלק את השתי x, יש לנו כאן רק את הגיים, פלוס 1 חלקי 2 x y דל, פלוס 1 חלקי 2 y, שווה ל-0. אוקיי, כמו שאתם רואים, ברגע שאנחנו נרצה לפתח סביב 0, וב-x שווה ל-0, הדבר הזה מתבדר, נכון? אז יש לנו פה נקודה שהיא לא נקודה רגולרית, אנחנו לא יכולים לפתור בעזרת רוב הסיבוב. יש לי כאן x במכנה. אז מה שאנחנו רוצים לעשות זה לבדוק את הגבולות האלה, ולראות אם אנחנו יכולים לפתור בעזרת רוב הסיבוב. אוקיי, אז הגבול הראשון שלנו זה p0. אז p0 כמו שאמרנו זה הגבול x הולך ל-0, אנחנו מפתחים סביב 0 של x כפול 1 חלקי 2x של x כפול הדבר הזה, וכמו שאתם יודעים כבר לעשות, הדבר הזה שווה לחצי מעולה, כל עוד זה לא, כל עוד זה מספר סופי אנחנו במצב טוב. הפיתוח הוא סביב 0? כן. מי אמר אחרי זה? אני החלטתי. בסדר? זה לא ישני. נכון. העניין הוא כזה, אם אני אפתח סביב 1 נניח, בסדר? אז רדיוס ההתכנסות של הטור יהיה 1, נכון? כי אני במרחק 1 מ-0. ב-0 יש שני נקודה בעיה. אז עדיף לי לפתח סביבה ולראות אם זה עובד. אוקיי. הגבול השני, q0, הגבול כש-x הולך ל-0, של x בריבוע, כפול f(x). איזה אתה חושב שתקבל 0? זאת אומרת, 0 זה גם גבול סופי, אין לנו שום בעיה. מעולה, אז יש לנו שתי הגבולות שלנו עם סופי, אנחנו יכולים לעצור בעזרת רוב קרובים. כאן אנחנו פותרים בעזרת רוב קרובינוס, אנחנו צריכים למצוא את R, נכון שדיברנו עליו. אז את R, כמו שאמרנו, אנחנו מוצאים מהמשוואה הזאת, וזה R כפול R מינוס 1 פלוס P0 R פלוס Q0 שווה ל-0. אז אנחנו נציב P0, אמרנו שזה חצי, Q0 זה 0, נכון? אז יש לי פה פשוט R כפול R מינוס 1 פלוס חצי R, נכון? אני יכול לכתוב את זה פשוט בתור R כפול R מינוס חצי שווה ל-0. זאת המשוואה שלי. זאת אומרת, יש לי שני R'ים, R1 שווה ל-0, ו-R השני שווה ל-0. שזה גם עונה על התנאי השני שלנו, שההפרש בין שני R'ים הוא לא מספר שלם. נכון, ההפרש פה הוא חצי, אנחנו יכולים לפתור בעזרת רוב רגיל, כמו שאמרנו. אוקיי. זה במקרה יצא ככה שהגבולות שווים ל... שהגבולות שווים ל-R'ים? לא, כן, זה לא חייב. לא חייב להיות היום. אוקיי, אם אנחנו פותרים בעזרת רוב קרובינוס, אז כמו שאמרנו, אנחנו בעצם הפתרון שלנו זה y שווה לסכום n שווה ל-0 עד אינסוף על an כול x n פלוס r. ה-N וה-R שלי הם טיפה דומים לפעמים, אז תגידו לי אם אתם מבינים. אני אנסה לכתוב ברור. אוקיי, במשוואה יש לנו y-tag ו-y-tag, אז אנחנו צריכים למצוא גם אותם. אז y-tag, אני פשוט גוזר את הטור שלנו. אז עוד פעם, עם הסכום אנחנו נשארים. an, ויורד לי n פלוס r, נכון? n פלוס r, x, n פלוס r, מינוס 1. פה הייתה גיים, נגוזר שוב, וזה שלנו סכום, n שווה ל-0 עד אינסוף, an, n פלוס r נשאר לנו מקודם, ועכשיו יורד לנו גם n פלוס r מינוס 1, n פלוס r מינוס 1, ובחזקה יש לנו n פלוס r מינוס 2. שימו לב,
שימו לב שאני נשאר כרגע עם ה-R, אני לא מציב את ה-R שמצאתי, מה שאני רוצה לעשות זה למצוא את האיבר הכללי שלי, זאת אומרת, אנחנו רואים, אתם כבר פתרתם את כל הקטעים קוראים, אנחנו רוצים למצוא איזושהי נוסחת ריקורסיה בין AN ל-AN מינוס משהו, נכון? אז אנחנו נשאר עם ה-R, ורק כשנגיע לאיבר הכללי הזה, אנחנו נציב את ה-R שלנו כל פעם הרחב. טוב, כרגע אני נשאר איתו. אוקיי, אז יש לי שלושת הדברים האלה, ואני רוצה להציב אותם בחזרה למעלה. בסדר? אוקיי. סבב. אז קודם כל, ראית הגיים, זה הדבר הזה, ויש לנו, והוא חול בשני X, נכון? אז בעצם, ה-X הזה יעלה לי פה את החזקה למינוס אחד. מסכימים? אז יש לי 2 כפול, נעשה ככה, יסכום, n שווה ל-0 עד אינסוף, יש לי 2 an, בסדר, ה-2 הגיע מהמדר שלי, זה מוכפל ב-n פלוס r, n פלוס r מינוס 1, x בחזקת n פלוס r מינוס 1. עוד פעם, למה מינוס 1? כי הכפלתי ב-x, אז זה עלה לי את החזקה. נעבור ל-y-tag-i, אז y-tag, סליחה, זה y-tag הוא פשוט כמו שהוא, יש לי כאן סכום, n שווה ל-0 עד אינסוף, an, n פלוס r, x, n פלוס r, מינוס 1. והאיבר האחרון שלי זה xy, אז עוד פעם אני הולך ל-y, יש לי n פלוס r, וה-x יעלה לי את זה בחזקה. עכשיו אני שם לב שיש לי פער בין החזקות, נכון? יש לי כאן שני טורים עם x n פלוס r מינוס 1, גם זה וגם זה, וכאן לעומת זאת יש לי n פלוס r פלוס 1. אז אני צריך לעשות משהו בשביל להעביר את שתי החזקות, אני רוצה הרי לחבר את כל הטורים האלה לטור אחד לידו. יכול לחלק ב-x בריבוע. איך זה יעזור? אתה מוריד 2, כי אתה מוריד, אתה הופך את הדבר השלישי לפשוט... אבל גם אני הופך את אלה למינוס 3. זה לא יעזור. מה שאני רוצה לעשות זה כמו פעם קודמת, אני אעשה הזזת אינדקסים. נכון, אני אומר, הטור הזה, סאו, מתחיל מ-0, והוא עם חזקות שונות, אני פשוט אשנה את n. נכון? אוקיי. אז אם אני משנה פה את האינדקסים, אני אעשה את זה יותר אחר. הטור הזה, הופך להיות סכום. אני אעשה בעצם n שווה ל... מה שאני רוצה לעשות זה לעשות n שווה ל-n מינוס 2, נכון? ככה שאני בעצם אעבור פה למינוס 1. נכון, אז אם n שווה ל-n מינוס 2, אז כש-n שווה ל-0, n שווה ל-2, נכון? אז אני אעשה a n מינוס 2, x בחזקת n פלוס r מינוס 1. בעצם עשיתי את זה, זאת אינדקסים, רק שאני צריך לשים לב שעכשיו זה מתחיל מ-2, זה לא מ-0. אגב, אתם רואים את זה ירוק יותר טוב מהשחור? כן, זה פער. אז אני אעבור אליו. או אדום אחד טוב אם אתה רוצה. מה זה לך טוב? דרי. הבעיה עם הירוק שהרבה פעמים לא רואים אותו במצלמות. זה של פה. התבזלתי את זה לכאן. אוקיי, אז אם הטור הזה יתחיל מ-2, מה שאני רוצה לעשות זה פשוט, לימה רגע, שנייה, את הדבר הזה, אני יכול לחבר, הם כבר מחזקות שוות, אני יכול לחבר אותם, אז כל זה, בעצם סכום,
n שווה ל-0 עד אינסוף, של יש לי an בחוץ. למה? וכאן n פלוס r, אני רוצה כך, יש לי כאן n פלוס r ויש לי כאן n פלוס r, נכון? אז אני, יכול, אני פשוט יכול לחבר אותם אם להוריד מפה, להוריד מפה אחד, נכון? בסדר? אז עכשיו יש לי פה גם 2 בחוץ, אז בעצם מה שיש לי זה 2n פלוס 2r מינוס 1. אוקיי, אז n פלוס r נשאר לי, יש לי 2n פלוס 2r מינוס 1. כן, זה כמובן את הפסקה, n פלוס r מינוס 1. אחלה. עכשיו, כמו שאמרתי, הדבר הזה מתחיל מ-0 וזה מתחיל מ-2. אז מה שאני אעשה, אני פשוט אכתוב בצד את שני האיברים הראשונים, ואז יש לי שני טורים שמתחילים מ-2. אני משאיר אותם בחוץ, אז נכתוב אותם פשוט. אז כש-n שווה ל-0, יש לי כאן a0 כפול r, r מינוס 1, r ו-r מינוס 1. בחזקת r מינוס 1 פלוס, עכשיו כשאני שווה ל-1 אז יש לי a1 1 פלוס r 2 פלוס 2r מינוס 1, אז יש לי כאן בעצם 2r מינוס 1 2r פלוס 1, נכון? x בחזקת, אמרנו שאין שווה ל-1 ויש לי מינוס 1, אז x בחזקת r. אוקיי, אז בעצם מה שיש לי בסוף, זה רק, אני אכתוב פשוט את כל הטור, יש לי כאן זה, ועולה, ולזה אנחנו צריכים להוסיף סכום מ-n שווה ל-2 עד אין סוף, ועכשיו אני גם כבר אוסיף את האיבר הזה, בסדר? יש לי כאן n פלוס r כפול 2n פלוס 2r מינוס 1, זה הדבר הזה, ואנחנו רוצים להוסיף גם את, גם את מה שהולך פה, אז יש לנו פלוס, כן, כל זה מצליח להיות מוכפל ב-a יש לי פלוס a n מינוס 2 וכל זה עם x n פלוס r מינוס 1. זה בסוף הטור שלי. עוד פעם מה עשיתי? העברתי אינדקסים, עכשיו כשניהם מתחילים משניים אז הוצאתי שני איברים החוצה, את האיבר הראשון ואת האיבר השני, וחיברתי את כל השאר לטור אחד לידו. n זה בעצם תכלס n. כן, זה אינדקס רץ, זה לא משנה איך אני קורא לו, נכון? אני יכול לקרוא לו את שבוע. אוקיי, אז בואו נסתכל על מה קיבלתי. דבר ראשון, המשוואה הזאת נראית לכם מוכרת? אם תשימו לב, זה בדיוק המשוואה שאנחנו התחלנו איתה. נכון, אנחנו אמרנו, מכאן אנחנו הוצאנו את הארים. בסדר? אז מה זה אומר? זה אומר שלא משנה איזה אר אני אבחר, מתוך השני הארים שלי, האיבר הזה תמיד יהיה שווה ל-0, נכון? מעולה. אז זה כבר מקיים לי את, את המשוואה, נכון? מה שאני רוצה לכם בסוף לעשות זה שלכל חזקה תמיד, תמיד המקדמים שלה יהיו שווים ל-0, נכון? אז זה, זה תמיד שווה ל-0, אין לי בעיה. כאן, לעומת זאת כן יש לי בעיה, נכון? כי אני יודע את הערים שלי, גם אם אני שם r שווה ל-0 וגם אם אני שם r שווה ל-0, אני לא מקבל בו 0, נכון? אבל עדיין הדבר הזה צריך להיות שווה ל-0. מה זה אומר לי? ש-a1 שווה ל-0. בסדר? הדבר הזה שווה ל-0, כי זאת המשוואה. כאן זה לא שווה ל-0, אז a1 שווה ל-0.
חייב שלי. מתעלמים מכל הקבועים שמחוץ לסכימה? כי אמרת שבסוף הכל צריך להתקיים שזה שווה לאפס. מה שצריך להתקיים זה שלכל חזקה של X תמיד המקדם שלה יהיה שווה לאפס. בסדר? אז כאן אין לי בעיה. גם אם יהיה אפס או לא אפס, הדבר הזה הוא שווה לאפס. כאן לעומת זאת כן יש לי בעיה, כי זה לא שווה לאפס, אני יודע את R. גם אם אני שם R שווה לאפס, אז יש לי כאן 1 פלוס 1, אז זה לא שווה לאפס. גם אם אני שם R שווה לחצי, אז גם כן זה לא שווה לאפס. אז מה שזה אומר, שאומר ש-A1 חייב להיות שווה לאפס. בסדר? בין החלק השלישי אני נשאר עם יחס לקורסה. נשאר לנו מה בעצם עם הטור הזה, מפה אנחנו רוצים להוציא את, את היחס ריקורס שלנו בין n מינוס 2 ל-an. פשוט אני אעביר שם אגפים טיפה. אנחנו אומרים שכל זה שווה ל-0, בסדר? אז יש לי an מינוס 2 שווה an שווה למינוס an מינוס 2 ואני מחלק בכל ה... מה שכתוב שם, יש לי כאן n פלוס r, n פלוס r 1 וזה. n פלוס 2r מינוס 1 ואת המינוס 1. אוקיי, זה היחס ריקורסיה שלנו. עכשיו כמו שאמרתי, הדבר הזה תלוי ב-R. אז מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נמצא כל פעם נציב R אחר ונמצא את האיבר הכללי שלנו בשביל כל R. אז בואו נתחיל עם מה מתחילים פה. עוד לפני כן, יש כאן עוד איזה סעיף, איזה שורה, מבקשים איתנו למצוא את רדיוס ההתכנסות של הטור. בסדר, אז אם אתם זוכרים, בשיעור הקודם אנחנו אמרנו שאנחנו יכולים למצוא את רדיוס ההתכנסות, פה, זה בעצם הגבול, שאין הולך לאינסוף. אנחנו אמרנו שזה בעצם A, אמרנו n מינוס 1 חלקי n, אבל כאן אנחנו רואים שזה הולך בקפיצות של 2, אז אני אכתוב n מינוס 2. נכתוב כי זה בעצם הקפיצה של הטור שלנו, אז n מינוס 2 חלקי n. אבל יש לי את שניהם, אני פשוט מחלק. אני יכול למצוא את היחס הזה, אני פשוט אחלק ב-n מינוס 2. אז 1 חלקי... וכשאני הולך לאינסוף, כמובן שהדבר הזה הולך לאינסוף. מה זה אומר שרדיוס ההתכנסות שלי הוא אינסוף. זה מעולה. נכון, זה אומר שאנחנו נפתח את הטור, אתה יכול להתרחק כמה שבא לך מהנקודה שאנחנו מפתחים סביבה, הטור עדיין יתכנס, אוקיי? וזה הולך לאינסוף. אוקיי, אז זה מבחינת הרדיוס ההתכנסות. עכשיו כמו שאמרתי, אנחנו בעצם ניקח כל פעם R אחר, נתחיל מ-R שווה לחצי. אז אם אני מציב פה R שווה לחצי, אז איך האיבר שלי בעצם נראה? אז AN שווה למינוס AN מינוס 2, זה נשאר כמו שהוא, ויש לי N פלוס חצי כפול
וכאן, אחד מינוס אחד. אוקיי, בואו נתחיל, נעשה את האיברים הראשונים ונראה אם אנחנו יכולים להצליחים למצוא חוקיות. אז A0 זה פשוט A0, נכון? זה יהיה הקבוע של הקבוע של המעלה. נעבור ל-A2. אז A2 זה פשוט אומר, יש לי כאן מינוס A0. מה עם A1? A1 אמרנו שהוא שווה ל-0, נכון? זה אומר שכל האיברים היזוגים יהיו שווים ל-0, כאילו A3 זה A1 כפול משהו, אבל A1 זה 0, וכן הלאה וכן הלאה. אז הטור שלנו בעצם כל פעם ידלג ב-2, אתם כבר רואים את זה מהיחס רקורסיה. אבל A0 זה כאילו אז יש 0 במחנה, זה קיים מפער כזה כאילו? לא הבנתי. יש לך N למטה? נכון? נכון. שניהן? הציבין שווה 2. כן, אבל שים לב שהטור שלנו מתחיל בין שווה ל-2. אוקיי. בסדר? A0 אני פשוט קובע אותו, זה הקבוע של המדר. A2 אני כבר מתחיל מהיחס רקורסיה, נכון? אוקיי, אז יש לי A0 ואני צריך לחלק ב... אנחנו בעצם מתחילים פה 2, אז זה 2 פלוס חצי, שתיים פלוס חצי, אז זה שלושה חצאים. סליחה, בואו נעשה את זה, רק נפשט את זה טיפה. אני אכניס את השתיים פנימה. זה רק כדי שלא נתעסק עם כל השברים האלה. יש לי פה שני N, שני את זה ל-N. יש לי כאן שני N, פלוס אחד. עכשיו סתם את זה כי זה יהיה יותר נוח. אז כמו שאמרנו, אנחנו מצבים n שווה ל-2, אז יש לי 4 פלוס 1 זה 5 ו-2. 5 כפול 2. a3 שווה ל-0, a4 זה מינוס k2 חלקי, אני מציב פה 2, אז יש לי, אני מציב פה 4, סליחה. יש לי כאן 8 פלוס 1 זה 9 כפול 4. בסדר, ואם אני עכשיו מציב גם את A2, אז יש לי כאן מינוס 1 כפול 2, A0, חלקי 9 כפול 5, כפול 4 כפול 2. בעצם, מה יקרה לנו כל פעם? N כל פעם יוסיף לנו, בעצם אין עצרת כפולה, נכון? אנחנו בעצם, כל פעם אנחנו מכפילים במספר שאנחנו עושים, אבל המספרים שלנו הם בקפיצות של 2. אז באופן כללי AN, יש לנו A0, זה תמיד יהיה, למטה יש לנו, מה-N הזה יוצא לי N עצרת כפולה. בסדר שאני אסמן את זה עם שתי עצרת. מה זה בעצם אומר? זה אומר, תכפיל את כל המספרים פשוט בקפיצות של 2. ומזה יצא לי N עם עצרת מרובעת, נכון? כי כל פעם, סליחה רגע, כן, מרובעת. נכון, כל פעם יש לנו כאן בעצם קפיצות של שתיהן, אבל זה בעצם 5, נכון? אתם יכולים לראות את זה פה. אנחנו עושים 9, 5, הבא זה יהיה 14, נכון? אני אוסיף, כשאני אציב כאן 6, אז יש לי כאן 2 כפול 6 זה 12, פלוס 1 זה 13, כן, 13, 9 פלוס 4 זה 13, בסדר. אז יש לי כאן בעצם שתי n פלוס 1, עצרת מרובה. הבנתם יחסים איך הגעתי לדבר הזה? או שנסביר שוב. כן, מרובעת לא. אני רואה שזה כאילו קופץ ב-4, 5, 9, 13. בסדר, זה מה שאתה צריך לראות. אז על זה אני פשוט עושה 4 עצרות? כן, אתה פשוט אומר את הספורט הדבר הזה. כל עצרת זה 1 כאילו? כן. כן, זה הביטוי לא... כן, זה מה שאנחנו נקבל בדרך כלל, זה לא... תצפו לדברים יפים. אוקיי.
דבר אחרון שאני אעשה. כמו שאמרנו, אנחנו בעצם הולכים בקפיצות של 2. אז מה שאני בעצם יכול לעשות זה לבטל את הדבר הזה על ידי... כן, הדבר הזה נכון רק ל-N מזוגים. נכון, ל-N מזוגים זה 0. אז מה שאני אעשה, אני פשוט אעשה N שווה ל-2N, ואז כל פעם אני אעשה בקפיצות של 2 ממילא. אז אני פשוט אומר AN, הדבר הזה זה רק לזוגים, ואני יכול לומר AN שווה ל-A0, חלקי, שN עצרת כפולה. ארבעים פלוס אחד, שצרת מרובה. מה שעשיתי, פשוט החלפתי כל מקום שכתוב N, החלפתי ב-2N, ואז הדבר הזה נכון לכל N, ולא רק לזוגים, כי זה ממילא הולך בקפיצות של 2. בסדר? אני צריך רק לזכור לעשות את זה גם בקדימה. אולי זה לא... זה לא המקום הנכון לעשות את זה. כאילו אני אעשה פה בכל שורה באמצע. עוד פעם, רגע, עכשיו אני נשאר רק עם הדבר הזה. אז מה אנחנו בעצם אומרים? אנחנו אומרים שמצאנו את הטור הראשון שלנו. נכון, מצאנו y1 מתוך שתי הפונקציות שלנו, זה פשוט סכום, מ-n שווה ל... איפה אמרנו? מ-n שווה ל-0 עד נוסף על x בחזקת n פלוס חצי. נכון, אני פשוט יכול... אוקיי, נעשה, n פלוס חצי ושכאן an, שזה בעצם מה שכתבנו שם, אז a 0 כפול 1 חלקי n עצרת כפולה n פלוס 1 עצרת מרובה. עכשיו, וזה הולך רק, זה לא n שווה ל-0 עד אינסוף, זה הולך ל... רק ל-N זוגים, N זוגים. אז מה שאני רוצה, לעשות זה פשוט להפוך את כל ה-N פה ל-E-זוגים. את כל ה... אני רוצה לרוץ רק על ה-N הזוגים עם N. אז מה שאני אומר זה שווי אחד, כל מקום שכתוב לי N, אני פשוט אכתוב שתי N. נכון? מ-N שווה ל-0 עד אינסוף. על A0, X בחזקת שתי N פלוס חצי. ואני מחלק את זה, זה שתי N עצרת, כולם. כל 40 פלוס 1 עשרת. בסדר, ועכשיו הדבר הזה הוא לא רק לזוגים, הוא לכל N. טוב, אותו דבר. זה ברור הנקודה? מעולה. הדבר הבא שאנחנו רוצים לעשות זה ל-R שווה ל-0. אז אם R שווה ל-0, אני חוזר ליחס לקורסה שלי ואני פשוט מציב R שווה ל-0. רגע, ופה רק שכחתי דבר אחד, היה לי כאן מינוס אחד וחזקת N. גם פה. מינוס אחד וחזקת N. עכשיו שכחתי מה מינוס אחד. צריך להוסיף לו אז גם שתיהן? בחזקת שתיהן, נכון. אז זה אחד פשוט. לא, רגע. לא, בטור המקורי פה זה היה N חלקי 2. נכון? כי אנחנו רוצים שזה יהיה כאילו בקפיצות של 4. אז עכשיו יש... אוקיי, כן, טוב.
אם R שווה ל-0, זה אם אתה מנפיק את היחס לקוסיה, אז זה יהיה N שווה ל-מינוס AN מינוס 2, ואני מציב במקום R אני מציב 0, אז יש לי כאן N, ו-N מינוס 1. עוד פעם, מה יצא לי מכל הדבר הזה? אם אני אלך ישר על האיבר הכללי, בסדר, AN, אז יש לי כאן מינוס 1, אז אנחנו כבר יודעים שזה יהיה מינוס 1 בחזקת N. בחזקת, במקרה הזה N חלקי 2, נכון? כי זה בקפיצה של 2. מה-N הזה אנחנו יודעים שיצא לנו N עצרת. N עצרת כפולה, אנחנו יכולים לתת בקפיצה של 2, זהו, ומזה יצא עצרת מרובעת. בסדר, אתם יודעים מה שאני אעשה, רק כשלא מתבלבל, אני אסמן את זה בצורה אחרת. אנחנו אומרים y2, אני אסמן במקום ה-n, אני אעשה bn, שנזכור שזה טור אחר. אז יש לי כאן עוד פעם, טור מ-n שווה ל-0, אז אינסוף. bn, אנחנו יודעים את ה-bn הזה, זה b0. יש לי כאן מינוס 1 בחזקת n, ו-k, n, עצרת כפולה, 4n מינוס 1, עצרת מרובעת. עכשיו עוד פעם, העברתי לזה, רק שנרוץ רק על כל האיברים ולא רק על האיזוגים, לא רק על האיזוגים, סליחה. וכל זה כמובן מוכפל ב-2n פלוס r, שער שלנו זה 0, אז זה פשוט 2. בסדר, בסוף הפתרון שלנו זה y1, הדבר הזה, זה טור 1, והטור השני. בסדר? המבחן הוא היה כאילו קצת שאלות ארוכות, או הרבה שאלות קצרות שבנויות על הבנה, או איזה... אני באמת לא יודע, אין לי מושג. אני צריכים לשאול טובה. אוקיי, שאלות על מה שראינו היום? אני יודע שזה נראה טיפה מסובך במאזרן, זה לא מאוד קשה, אנחנו בסוף עושים פה כל פעם אותו דבר בדיוק. כן, זה סתם ארוך. זה סתם ארוך ומציק, זה נכון. אבל כן. אוקיי. אני יכול להגיד לכם שבמבחן שלי למד על זה השאלה של... לא הבנתי לא. אתה צריך להישאר מרוכז בדברים כאילו... כן, כן, זה הכי טיפה. אני לא אוהב את השאלות האלה. עוד זה לפניכם, אבל זה משהו. אוקיי, אז תודה לכם על כל הקורס, נכון, תודה רבה, תודה רבה. ואתם כמובן מוזמנים לשלוח לי שאלות במייל, דברים כאלה. ובהצלחה במבחן שיהיה. תודה.